על כל סיבה להישאר, רחוק מעין ומלב, אבל אני בוחר מחדש כל יום, ואני לא אפסיק לחלום, לא אפסיק לאהוב. מה עשינו לנו שאנחנו ככה כואבים? איך זה שחשוב כאן אם כולנו כוכבים? איך עדיין לא רואים שהשמיים שקופים? מתחבאים בדיוק ממה שאחריו רודפים. נשארים תמיד במרחק של נגיעה, כל כך ריקים מתוכן, רק הבטן מלאה. אולי צריך להרוס את הכל ולהתחיל מההתחלה. וכל השיר הזה תפילה שלא נפסיק לחלום. שלא נפסיק לחלום. וכמה זה מוזר כשעצמנו לנו זר, שולחים לגעת במה שאי אפשר, רוצים לטעום כבר היום ממה שיבוא רק מחר. האם זו החירות או שאדם בתוך עצמו נקבר? לא יהפכו אותי לאחוזי צבייה, לכוח קנייה, לפוטנציאל למחירה. לא יחברו אותי שמורות על מלחמה, לא יעצור אותי מכשול, לא תפיל אותי חומה. צריך לצאת כדי לחזור, להתרחק כדי להתגעגע. המציאות צועקת לי באוזן, אני כבר לא שומע, מחזיק את הראש גבוה, כי אם לא אני טובע. ולמרות כל מה שאני יודע, לא נפסיק לחלום. שיר! לא, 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 לא נפסיק לחלום. כי על כל סיבה להישאר, רחוק מעין ומלב, אבל אני בוחר מחדש כל יום, ואני לא אפסיק לחלום. שימו לב, כשהכל נראה לכם הפוך, מרגיש כמו טווין פיקס. מוק שורף את המיקרופון, מעיר אתכם עם ליריקס. A-סייד, B-סייד, הוא גם את הרימיקס. מרגיש את החרוזים שלי תמיד יושבים פיקס. נופלים לכם על הראש כמו קביעות בטטריס. זורקים אתכם מצד לצד כמו מחט על טקניקס. לשרוף את האשליה, לנפץ את המטריקס. כל זה רק כדי שלא נפסיק לך. חולם את החלומות שלי בעיניים פקוחות ובקול רם. חולם ולוחם חולקים את אותם אותיות וזה לא סתם. שבק מיוזיק, תנו לי כוח לדבר איתה. תנו לי מוזיקה שלא נפסיק לחלום.